36 עד העבר. במקום מצאתי מנוף. איזה מנוף? של איזה רימון? הגנה רוסי? כן, זה, זה לא עשרים של משהו. מזמין רבי. אתה ראית מי שהטיל רימון פה או משהו? לא. בעזה התפוצץ הבוקר רימון יד שהוטל לעבר מסעית ישראלי. נהג המסעית נפצע קשה והוא חש לבית החולים. הדבר אירע בכיכר מדינה בכניסה לעיר. הרימון הושלך מסמטה הסמוכה לרחוב הראשי. הוא חדר לתוך תא הנהג שעה שהמסעית התקדמה בהילוך איטי. מיד לאחר ההתפוצצות נעלו הסוחרים באזור את החנויות ותנועת הרכב בכיכר פסקה. בשלוש לפנות בוקר יוצא פועל עזתי את הבית ופוסע לעבר מחסום ארז, השער הצפוני של הרצועה. בשדה הפתוח הוא מחיש צעדיו, אינו מסתכל ימינה או שמאלה. הוא הולך לעבוד בישראל. חומק ממבטי השכנים, שמה ייזהו אותו, שמה ירשום מישהו את שמו. 12 קילומטרים מפרידים בין העיר עזה לבין מחסום ארז. לנסוע מסוכן. על אוטובוס הפועלים זורקים רימונים. 12 קילומטר הלוך, 12 קילומטר חזור. דרך ארוכה. בישראל מסתכר הפועל 17 לירות ליום. בעזה מגיע שכרו ל-4 לירות בלבד. עשרה כוחות סוס מרפיח, 20 כוחות סוס מחן יונס, 30 מדיר אל בלח, 40, 50 מבית חנון, מבית להיה 100 כוחות סוס, 200, 1,000, 10,000 מעזה. מסעית ועוד אחת, מונית, מסעית, מסעית. ריקה. ריקה. עמוסה, הבוקר מילאתי דלק. מסעית. ירקות נוביל היום, או זבל, או פועלים. היום נוביל, בישראל. התור ארוך, המחסום רחוק, לא רואים אותו. עוברים, בודקים, מפרקים. מחטטים. תעודות? יש לי. בעוד שעה במחסום. יחפשו. רימונים. למה הוא מצפצף? סבלנות. רימונים אין לי. ירקות נוביל היום, או זבל, או פועלים. מסעית, מסעית, מסעית. מרמת גן לחדרה, מגדרה לרחובות, לירושלים. המחסום עוד רחוק. מתרגלים. רימונים. אין לי. מה השעה? שש. המחסום קרוב. מה השעה? מה השעה? עוד אחת. שנגיע, שיעצרו, שיבקשו תעודות, שיפרקו, שיסרקו, שיחטטו, שיחפשו רימון. אין לי, באמת, שנצא לדרך. הרימון מתפוצץ. רסיס פוצע. הפצע כואב. הכאב מגביר זהירות. הזהירות מולידה חשד. החשד גורם תרדה, התרדה מעצבנת, העצבנות מגבירה את המתח. למתח אפשר להתרגל, הוא כבר סגנון. עכשיו בודקים תעודות.
כי הרימון מתפוצץ, הרסיס פוצע והפצע כואב. חבל. אגרטלים מחימר, קדירות, זה הולך לחנות ביפו. בשוק התפוצץ פעם רימון בתוך הבטיח. הקדר קיבל 10 אגורות עבור כל קדירה שייצר. האריס שלו קיבל מן הסוכן 0.5 לירה עבור כל קדירה. הסוכן ימכור אותה לחנות ביפו בלירה. הסוחר ימכור אותה ב2 לירות. תמורת 2 לירות על הקדר לייצר 20 קדירות. ביום עבודה ארוך הוא מייצר 40. הקדר מעשן. הוא קונה יום יום חפיסת סיגריות. יכול להיות מקרה כמו זריקת רימונים ברחוב, יכול להיות מקרה כמו זריקת אבנים. המטרה שלו היא לבוא לחנות בבוקר, לבלות ב... 7, 8 או 10 שעות, להוציא משם כך וכך תוצרת, בלי שיזרקו רימון מפתח החנות, בלי שיהיה עוצר, בלי שאנחנו נעשה סריקות פתאומיות, בלי שאף אחד יטריד אותו. אני לא מאמין שיש לו איזושהי כוונה, אני חושב שאני לא מעניין אותו במיוחד כל זמן שאני לא יורד לחייו, או כל זמן שאני... כל זמן שאני לא טוב במיוחד אליו. אני לא חושב שאני מעניין אותו במיוחד. الله العظيم تاع امبارح ما اجى الا 3800 يا 500 لا عد مظبوط اه احنا عد من اقعد بقول لك انا والله هيك بتقول لي عد مظبوط بحكلاوت وسكين كي 70000 ميوخلصي هرصؤه همنا 400000 نفش تفوكته هممتصعد של פואל עזתי هي كشليش من التفوكه اليوميه של פואל בישראל شيطات هيبود ميوشנות هيבולים דלים העבודה בשדה מוסיפה להתנהל באורח פיודלי בעל הקרקע מנצל את הביקוש הגדול לעבודה להעסקת פועלים בשכר אפסי هذه كما اقول عديتها انت ولزيت ثلاث يعني ال1000 زيت 50 معقول تفوكات كل انفع هيصور برصوعه بمشه سنه 1 شبع لتفوكتها של هير اشكلون ب 25000 توشבים بلواد مخزون السكر של הרצואה כולה בחודש ומיליון וחצי לירות מחזורה של אשקלון ביום אחד
מס ההכנסה ומס הרכוש הנגבים ברצועה כולה בשנה אחת ערכם כערך מיסי שבועיים באשקלון, 600 אלף לירות בקירוב. جور راحتك يا سيدي جور لا كافي كافي احنا عايزك البخستين خلوهم طبعا سلم على المزارعين عم ابو כלכלתה המיניאטורית של רצועת עזה היא הגורם העיקרי לתסכול ולתסיסה בקרב האוכלוסייה הצפופה. היעדר תכנון כלכלי גורם לניצול מסוכן של המשאבים אשר עליהם מיוסדת כלכלת הרצועה. מדיניות המים היא דוגמה טובה לכך. חרף תקנה האוסרת קידוח בעירות, חופר כל פלח בער משלו. אדמת הרצועה הצרה מחוררת ב-1500 בעירות מים. היעדר פיקוח קפדני מעודד שאיבה מופרזת של מי תהום. אחוז המליחות גובר ופוסל את המים להשקיה. אם בתוך 10 שנים לא יוזרמו אל הרצועה מים, צפויה לחקלאות סכנת כליה. העסקתם של אלפי פועלים מן הרצועה בעבודה יזומה ויוצרת בישראל, הכוונת החקלאות לתלמים מתוכננים, המגמה לפתח בעזה מפעלי תעשייה משניים שישלימו את הייצור במפעלי התעשייה בישראל, כל אלה הם ניצנים לרקמה כלכלית חדשה שפריה יבשיל רק כעבור שנים. ילדים אלה עובדים בכל שעות האור של היממה, 10 שעות בחורף, 12 שעות בקיץ. שכרו של הילד העובד 12 שעות ביום הוא לירה ישראלית אחת. תמורת זריקת רימון יד על אוטובוס ישראלי משלמים לו 5 לירות. הדרים של הרצועה נאסף במאגריהם של 7 יצואנים, המיליונרים. בעזה חיות כ-60 משפחות שמעריכים את הכנסתן השנתית הנקייה בין 250,000 למיליון לירות. ההון המזומן של עזה מוערך ב-40 מיליון לירות. רק כ5 מיליון לירות מופקדים בבנקים. יתרת ההון המזומן מוסתרת בבארות, בפרדסים ובבתים. בעזה אין חשבונות חיסכון ואין תנועה בניירות ערך. ערכו של המטבע הישראלי עומד ברצועה במבחן המאורעות. הסכמתה של ישראל לשיחות יארינג קבעה את השער ל6 לירות ישראליות ללירה מצרית. הפסקתן של השיחות המתפרשת בעזה כהתרחקות מפתרון מדיני והנצחת המצב הקיים תרמה לירידה בשער המטבע המצרי. מטעמים לאומנים מסרבים עשירי הרצועה להשקיע במטבע זר. מן הדולר הם סולדים. אני חושב שבהתחלה אולי הוא פחד ממני. אני מאמין שהיום, אחרי זמן כל כך ארוך של הסתובבות שלי או של חיילים שהסתובבו לפניי, הוא לא מפחד ממני יותר. אכפת לי שהוא יחשוב שאני פה לא בשביל לדכא אותו, לא בשביל לגזול את מקורות פרנסתו. כן, אכפת לי מהחיית. שש מאות גרם קטניות, 600 גרם סוכר, 375 גרם שמן, 11 קילו קמח. זו מנת המזון החודשית לנפש במחנה פליטים ברצועה.
את המזון מספקת סוכנות הסעד והתעסוקה לפליטים אונרה. הסעד שמעניקה אונרה לכל פליט הוא בסכום של 60 דולר בשנה. לאחר כיבוש הרצועה ביוני 1967, הצביע אונרה על אוכלוסיית פליטים המונה 380 אלף נפש. מפקד שנערך במחנות לאחר המלחמה מצא כי מספר הפליטים הוא 220 אלף, ובכללם תושבי רצועת עזה שנטשו אדמה חקלאית במלחמת השחרור. בכל מחנה פליטים קיימים מרכזי תזונה אשר בהם מחלקים ארוחות חינם לילדים מגיל שנתיים עד גיל 15. אונרה מספקת מזון נוסף ליולדות ומחלקת חלב ומצרכי מזון מיוחדים לתינוקות. ליד המחנות ישנם בתי ספר יסודיים, על יסודיים ומקצועיים. סוכנות הסעד והתעסוקה לפליטים מקיימת במחנות מרפאות ומספקת שירותי תברואה. חלק ניכר מן הפליטים אינו מתקיים על תמיכות סעד בלבד. בין הפליטים מצויים קבלני בניין, בעלי מלאכה, ספרים, נהגים, דייגים וחקלאים. ממדי הפעילות הכלכלית בקרב תושבי מחנות הפליטים אינם נופלים מאלה של כלל אוכלוסיית הרצועה. במחנות הפליטים ברצועה אין רעבים. Now, do you have people that are hungry in this camp? Hungry, nobody's hungry. Hungry? I don't think that anybody's hungry. Do you have enough food? The food given by UNRWA is not enough. The food given by UNRWA is not enough. But the people manage from here and there, from the help of somebody here, little guard, they manage themselves. But no hunger. תנאים אובייקטיביים באטמוספירה הפוליטית הנתונה מערימים קשיים על פעילותם הכלכלית של תושבי המחנות. אך דימוי מצבם של הפליטים כמצב של עוני וניוון ללא תקנה אינו מדויק. זהו המצב שבלט בתעמולה המצרית שמגמתה הייתה להנציח את עוניים של הפליטים לצורך צבירת הון פוליטי. לתעמולה פנים הרבה. Mr. Hussein, we want to take pictures on this table. Two? No, we want to take the picture. Yeah. Not you. Yeah. The picture, yeah. What we want, can you tell them a little bit to smile? Yes. Even though it's hard? Yeah. Okay. Smile, you're going to see it. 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 פעוטה ערבייה מחייכת, הלא היא חופש, שובע, בריאות, עליצות, תקווה לעתיד. פעוטה ערבייה חמוצת פנים, הלא היא דיכוי, רעב, חולי, יגון, יתמות, ייאוש. Thank you.
כן, אני גר בעזה. במנשיה, על יד הקרמל, שם זה היה. איזה מלחמה. האחרונה, כן, אני הלכתי שם. הלכתי ליפו, לתל אביב. סמטה קודרת ועוד סמטה. קיר חובק קיר ובחלון צורג. דלת נטרקת. אישה חומקת פנימה. פחד. יונקים אותו משד האם. סלידה מן הזר. זר לא יבוא אל בין הבתים הצפופים. כאן חיים בני אדם. זהו מחנה הפליטים שעתי בעזה. זהו סרט תעמולה. את רגשות המרירות והתסכול של הפליט המתגורר בסמטאות אלה כיוונו המצרים בהתמדה לאפיק אחד בלבד, השנאה לישראל. בגטו שקפו עליו המאורעות נמלט הפליט מן ההווה האפור וחסר הסיכויים ומבקש מקלט בעבר. בסמטת מגוריו הצרה נראה בעיניו העבר כעידן אידיאלי. את העתיד הוא רואה במושגים כמעט משיחיים, מעין אחרית הימים, לא רחוקה, בה יימצא פתרון לכל בעיותיו. תנאי מוקדם להתגשמותו של חזון העתיד הוורוד הוא כמובן השמדת ישראל. אפשר להציג את מחנה הפליטים שעתי כך. זהו אותו מחנה פליטים, מחנה שעתי בעזה. אנו שוב באותן הסמטאות, בין אותם קירות, מביטים על אותם דלתות, הן נפתחות. אנו פוגשים אותם אנשים, הם אינם חומקים. השמש זורחת, הציפורים מזמרות. לעבר אין עתיד, להווה אין סוף. גם עכשיו טוב. סלח לי, אני לא מבין את הערבית הרבה, בזה בעיות אני לא מבין אותה בדיוק. כאן לא שורר הפחד ואין סלידה מן הזר. כאן מחייכים. מזמינים אותנו להיכנס הביתה. גם זהו סרט תעמולה. זה לא עניין שלי. אם זה היה מדינת ישראל זה טוב, אם זה היה מדינת ערבי גם זה טוב. אי אפשר כמעט לשקף את מצבם של הפליטים הערביים בעדשה מהימנה. אין עדשה המסוגלת לקלוט את כובדה של הבעיה, לעכל את גילה, לעמוד נכונה את מידת השפעתה על גורל היחסים בינינו לבין שכנינו. אין עדשה המסוגלת לשחזר את התמורות שחוללה במנטליות של הפליט האינדוקטרינציה המצרית. העדשה היא בררנית וקולטת אבות טיפוס על פי בקשת העין שמאחוריה. היא משקפת יגון שאינו קיים בהכרח במציאות, ומשקפת צביעות רצון שבמציאות אין כמוה. אתה יודע, הרחוב הזה שאנחנו, החנות שלנו ברחוב הזה, זה לא רחוב הראשי. הרחוב הראשי השני זה עומר מוכתר. זהו רחוב אל-וחדה. תושבים יאמרו לך, את הבתים האלה הרס צהל במלחמה. עובדה היא שהבתים נהרסו כחצי שנה לפני המלחמה.
המצרים החליטו להרחיב את הכביש ברחוב אל-וחדה. לצורך זה הם ביטרו את כל הבתים שבשוליים. אני לא רואה שום דבר. לא רואה אלומנים, לא שומע גם כן. ברחוב הזה לא שומעים שום דבר. תמיד אני בעבודה, אם אני עובד, לא שומע שום דבר. ייתכן אפילו שהחיית יודע על אנשים שמסתירים רימונים או עשויים לחבל בכל מיני מקומות. אני חושב שאסור לי לקבוע את היחס אליו בהתאם להנחה הזאת של שאולי הוא יודע על אחרים שמתעסקים בחבלה. אני משתדל להתייחס אליו כאל אדם שכל הכוונה שלו היא טובה. אני שומר עליו. וכל כך הרבה שנים של כיבוש של כל מיני צבאות מכניס בחיית איזשהו פחד. המנטליות שלו משתנה. אולי אפילו הצורה שבה הוא מחנך את הילדים שלו משתנה בעקב זה. What nationality are you? I'm nationality Palestine. I am Palestinian. I'm Palestinian. Yes, all right. Where do you live? I live in Gaza. Gaza. You live in Gaza. Thank you. Verb to be. Verb to have. Verb to do. And the defective verbs. In what school are you now? In what school are you now? In the Palestine secondary school. I am in Palestine secondary school. I am in the Palestine secondary school. Where do you live? I live in Gaza. Yes, thank you. How old are you? אני בן 17 שנים. לפני המלחמה לימד אותי מורה מצרי לשנוא את ישראל. המורה ברח. עכשיו אני לומד מספרים חדשים, שלא כתוב בהם לשנוא. אבל זה משנה מעט מאוד. כי גם באוהל הדוד תום, ואפילו בשיעורי הדקדוק, אני מזין את אותה מחשבה שינקתי בעבר מתרבות ההסתה. I am. I am. Yes. We. We. I. You singular. You singular. I. You plural. I. I. He, she, it. Is. They. Are. Now we want to conjugate them in the past. It is a very bad problem that I or my friend study when he is 6 years old till he is 18 or 20 years old, all this period studying, but at last he cannot continue his studying and cannot get a good position or a good job or a good work. It makes people despair of hope, and it weakens their active in work and their works to the future. I was. Was. We. Was. Where. Where. You singular. What. Where. We, every one of us, cannot guess what is the future holds to us in Gaza Strip. The future of the people of Gaza Strip is unknown. Everyone work without any hope. You know that. Gentlemen, anyone can give us a brief account about Uncle Tom? Uncle Tom. A brief account about Uncle Tom. مختصر يعني وصف مختصر. A brief account. A brief description about Uncle Tom. Can you? The story start with the started with the Uncle Tom, yes. And Eliza and Miss George Harris. George Harris. George Harris was living in Shelby's house. Thank you. Who was Mr. Shelby? Who was Mr. Shelby? Yes, you? Mr. Shelby was one of the businessmen.
living in America. In America. Thank you. Who was Sir Ansar Dun? Yes, you? Sir Ansar Dun was... Sir Ansar Dun was the thief of the Duns in the Duns Valley. Yes, he was the chairman or the president of the Duns. If Gaza goes to Egypt, it will be not a good solution to the problem. This solution will not continue for a long time. But when there will be Palestinian government which rule itself by itself, there will be peace. Shall should? Yes. Will would? Yes. Can could? Yes. May might? Must? Must. The Israelis must withdraw from Gaza Strip. And Gaza Strip must go with the Egyptian government. Or to independence, Palestinian government. That will... And there will be safely borders between Israelis and Arabs. Sit down. חיי החברה בעזה משותקים. בעיר יש שלושה בתי קולנוע סגורים, זרקו לתוכם רימונים. אין בעזה אולם קונצרטים, אין תזמורת, אין מועדון לילה, אין דיסקוטק. בעזה אין קבוצת כדורגל. לפנות ערב מתרוקנים הרחובות והתושבים מסתגרים בבתיהם. בסג'אייה, כשאני רואה את הילדים של החייט או ילדים אחרים בורחים רק כשאני מופיע ברחוב מעבר לפינה, אני בטוח שיש לזה קשר עם, מה שהחייט ראה כבר הרבה שנים לנגד העיניים שלו מול החנות. אולי הוא כבר רגיל, אולי כבר איזושהי אדישות השתלטה עליו, אולי הוא יודע שכמו שצבא חדש מופיע, כך צבא הולך, ואולי זה מה שמפריע לנו כל כך להשליט סדר בעיר הזאת. גבעת עלי מונטר מתנסית מתוך רכס של גבעות קורקר הנמשך לאורך כל הרצועה מצפונה לדרומה. יתרונה האסטרטגי בולט לעין. הגבעה צופה על האזור כולו. מאז תחילת ההתיישבות באזור, באלף הרביעי לפני הספירה, שלט בעזה מי שהחזיק בעלי מונטר. כאן, בשדותיה של עזה, הוכרע לא פעם גורלה של ארץ ישראל כולה. התיאור הקדום ביותר של מלחמה בעזה הוא של מלחמת המצרים בשבטי ההיקסוס ששלטו במצרים. ב-1570 לפני הספירה הדפו המצרים את ההיקסוס מעזה. העיר הייתה ראש גשר של מצרים בארץ ישראל ונקראה בפי המצרים שלל המושל. כעבור 300 שנה נחתו בחוף עזה גויי הים, הפלישתים. נשק הברזל שבידם שימש את הפלישתים במלחמתם נגד שבטי ישראל. שמשון נהרג במקדש דגון בעזה. המערכה המרה של שאול ויהונתן. המפלה שהנחיל דוד לגוליית. גם בעקבות התפשטות הבבלים שמוטטו את ממלכת יהודה וחבשו את מצרים, הצליחה העיר עזה לשמור על מעמדה האוטונומי. מעמדה הופר רק ב-734 לפני הספירה עם כיבושה של פלשת בידי ממלכת אשור.
כיבושה הסופי על ידי סנחריב העניק לאשור קרש קפיצה לכיבושה של מצרים כעבור שנים מעטות. בתקופת שלטון פרס גדלה העיר עזה, וההיסטוריון הרודוטוס, שעבר בה בשנת 450 לפני הספירה, אומר כי העיר הייתה הגדולה שבערי סוריה, ונמלה גדול כנמלה של פיראוס ביוון. הפוגה במלחמות הפכה אז את העיר למרכז מסחר ראשון במעלה בארץ ישראל. 217 לפני הספירה, מצד אחד תלמי הרביעי מלך מצרים. לרשותו 70,000 רגלים, 5,000 פרשים ו73 פילים. מנגד, אנטיוכוס השלישי שבא מיוון, גם לו צבא בעוצמה אדירה. בתווך רצועת עזה. המצרי ניצח. בתקופת שלטון החשמונאים סופחה רצועת עזה סיפוח מלא לממלכת יהודה, אולם רק לזמן קצר. כיבוש הנגב הצפוני והר חברון ועורפה של עזה אפשר לאלכסנדר ינאי להשתלט בשנת 99 לפני הספירה על שפלת החוף הדרומית כולה. הרומאים שהשתלטו על יהודה כ-40 שנה אחר כך החזירו את המעמד האוטונומי לערי הרצועה. עזה נמסרה לפיקוחו הישיר של הנציב הרומאי בסוריה. היישוב היהודי בחבל עזה היה מאז ומתמיד דל בממדיו. אלה הם שרידיו של בית כנסת יהודי שהיה בעיר הנמל של עזה בשנת 508 לספירה. כאלף שנים לאחר מכן הגיע לעזה שבתאי צבי שהתחזה כמשיח. כאן מצא לו מאמינים ותומכים. אחד מהם, נתן העזתי, עשה את המקום מרכז התנועה השבתאית. מאז החל היישוב היהודי ברצועה להידלדל. הצלבנים פלשו לעזה במאה ה-12. הם ביצרו אותה כדי להבטיח החשת תגבורת ואספקה לכוחותיהם בדרך הים. המוסלמים חזרו וחבשו את העיר מידי הצלבנים. הם החריבו אותה כדי שלא תשמש עוד ראש גשר לפלישת הנוצרים. הטורקים שגירשו מעזה את הממלוקים הפכו את העיר לבירת המחוז שהסתרע מן הירקון ועד למדבר סיני. בעזה הוקם בסיס צבאי וחיל המצב הטורקי חנה בו חניית קבע. ב-1917, בצד אחד הצבא הטורקי, מנגד חילות בריטניה. נחלי דם המלחמה העולמית הראשונה מפקים בקורקר של עלי מונטר. פעמיים מנסים הבריטים לכבוש את עזה ונכשלים. בהתקפה השלישית מובקע מערך הביצורים של הטורקים רק אחרי שהבריטים כובשים את באר שבע.
בקרבות בעזה נפלו 20,000 חיילים משני הצבאות. השלטון המצרי ברצועה נשא אופי של שלטון זר, המנצל את פרי כיבושיו למטרות מדיניות. בספטמבר 1948 הקימה מצרים את הממשלה הערבית הפלסטינאית שמרכזה נקבע בעזה. הממשלה התפוררה כעבור חודשיים לאחר שלא זכתה להכרתן של מדינות ערב. המצרים חיסלו את ניצני האוטונומיה הפלסטינאית ברצועה. התברר כי היא מעוררת אשליות מסוכנות ומגבירה את שאיפת האוכלוסין לעצמאות. בשנות ה-60 החלו המצרים לטפח את רעיון הישות הפלסטינאית שצף ועלה מקצף גליו האחורים של המאבק הבין ערבי. קהיר ביקשה לנצלו לחתירה תחת שלטונו של המלך חוסיין בירדן. אחמד שוקרי הקים בסיוע המצרי את צבא השחרור הפלסטינאי. שתי חטיבות, 10,000 חייל. צבא שנשא את פניו להשמדת ישראל. תבוסה מוחצת במלחמת ששת הימים ניפצה את חלומם של חיילי עזה לגבור על ישראל בשדה הקרב. מרביתם התרחקו מן הנשק, רק בודדים נשארו צמודים אליו. הם המנהלים היום את הטרור ברצועה. כמעט כולם נתפסים. כוחות הביטחון עצרו לפני זמן מה את אחד המפקדים הבכירים של ארגון הפתח ברצועת עזה, כאשר היה בדרכו מלבנון לרצועה. המחבל סלים חסן זרעיני מדיר אל בלח פעל כשנתיים ברצועה וביצע שורה של מעשי רצח, חבלה ושוט. היום שוכח להיות כתבנו עודד זערור במקום מעצרו של המחבל אי שם בארץ. שאלה, היכן התאמנת? תשובה, בקרמה שבירדן ובסוריה. אחרי שהתאמנת מה עשית, נכנסתי לעזה ב-1968. בית הדין, שהוא בית דין צבאי שמורכב במספר שופטים, קובע את מידת העונש ואת חומרת העונש בהתאם למהות העבירה. אם הרימון התפוצץ, קודם כל אם הרימון לא התפוצץ או אם הוא התפוצץ, בעת אם הרימון התפוצץ, האם הוא גרם לנזק, האם הוא גרם לאבדות בנפש, לפצועים או להרוגים, לכמות. כל זה משפיע, כמובן שמשפיע, כפי הנראה, גם הגיל. כתוצאה מכל השיקולים האלה נקבעת בדרך כלל מידת העונש. סגן משנה. ואחר כך חזרתי עם חוליה נוספת לעזה. הפתח הכריח אותי לחזור לעזה. לפני חודש וחצי עשיתי זאת, ואז נתפסתי. האם אתה רוצה לשלוח דרישות שלום? כן, אני מוסר דרישת שלום לאימי. איפה אימך גרה? בדיר אל בלח. היא בת 45. ומה היא תעשה עכשיו? תשובה, אללה יודע מה היא תעשה. את החיית הזה בדקנו כבר לא פעם אחת. גם כאשר אנחנו חושדים בחיית או בכל מישהו אחר, עד שהחשד לא מתאמת, עד שאין לנו איזשהם סימוכים לדבר, אנחנו לא יורדים עמוק מדי לחיים של האנשים.
הוא יהיה מוכן לברוח, הוא ידע שבמקרה שיזרק רימון מהחנות שלו, מחנות סמוכה, אני לא רוצה לחקור אותו בעצמי. אני חושב שאני לא מספיק יודע, אני לא חושב שאני מספיק... הוא נסוג את תוך הסמטה, כ-20 מטר אחרי הסמטה כבר יש לו חצרות ובתים וזו תסבוכת שכשאתה נכנס פנימה אתה רק יכול לעצור ואוכלוסייה מפחדת לענות. אני לא רוצה לשמוע אותך יותר. נכון, אם יגיעו, תעצור אותם עבור. דווח לשלוש מאות 12 עבור. קל מאוד לגייס כאן מישהו לזריקת רימון. פונים אל בחורים צעירים מאוד, נותנים להם את הנשק ביד, כולל תוספת של שכר, 5 לירות תמורת רימון, זה גם יכול להיות 50. לפניי נסע, מי זה נסע? אחמד. אחמד איך? שחאדה. עזר איזה. מה בסיירה? במכונית מספר. 182. 8216. הוא עושה כבונה הבאת? כן, אנחנו פה. תחזור. מישהו עבר את הפצועים מכם? מישהו? לא, לא. כבר לקחו אותו אחרי שהלכנו. שהגענו כבר לקחו אותו. 5 דקות. לאחר שהגעתי... נסע אחריו 150 מטר אחריו, 150 מטר. בסדר. אז אני רואה אותו רק. מזמין פירר מהצבא. בסדר, תזמין. ואז אנחנו יוצאים לבית החולים לרשום את אותו. אני הייתי נסע אחרי מכונית זו בכמה? 50 מטר. 150. לא. תוקע את ה... את הרצועה הוא. עשה, מה קרה שהיא הייתה נסיעה אחריו? רואה, כולם שסגרו את התחנויות ומוכים. שמעת הכל? שום דבר לא שמעתי. לא. ראיתי כי החנויות... אין לי שום דבר. אנחנו נסיעה נסיעים כל החיים. בטבע. רואים, הכוח למקום המקרה, הפצועים. ראית את המכונית תקופה לרבועה? היא הייתה עמדת כבר והוא שם אחרי האוטו. מה יש? מה הרב שלך תגיד? זה הולך. בואנה, זה שהולך, זה לא רץ. לא, זה עקבות שלי ילד קטן. זה מה שאמרתי לו. זה הולך, זה לא רץ. נכון? אתה הולך על זה? אבל זה עקבות קטן? בואו הוא רץ כבר. זה טוב. זה רץ. هيا وين الراجل كلم وين رجع ها حد وين حد وين راجل تفضل وش لقي حد בוא תלך לדרך השנייה.
בסדר? שלמה, מצאת משהו? לא, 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 תזיק אותם, פעם ברשת שלי, תזיק אותם. בסדר, לא, לא, אוקיי. תכף, מוטי, מוטי, בוא רגע. אני אבקש מהממשל שישלחו לנו את הדרל של הצעיק הזה. דוררים אותם? במקום התקרית, עקב שהוטל לימון לעבר מסעית ישראלית. כוחות הביטחון הגיעו למקום זמן קצר לאחר התפוצצות רימון היד, ערכו סריקה ועצרו כמה חשודים לחקירה. זהו הרימון החמישי המתפוצץ ברצועת עזה מאז תחילת השבוע. שלטונות הביטחון מייחסים תקריות אלה לתסיסה עונתית בקרב אוכלוסיית הרצועה. כך מסר דובר צהל לפני שעה.